מאשימים את מדינת ישראל ברצח עם, בשעה שאנחנו פועלים להגן על עצמנו מאויב שמנסה לבצע בנו רצח עם. מאשימים אותנו בפגיעה מכוונת באזרחים, בשעה שאנחנו עושים הכל כדי למנוע פגיעה באזרחים. מאשימים אותנו בהרעבת אוכלוסייה, בשעה שאנחנו מכניסים מאות אלפי טונות מזון להזנת האוכלוסייה. וזה בשעה שהחמאס בוזז מזון זה, והוא שמרעיב את תושבי עזה. אבל הנה האמת, אין בעולם צבא יותר מוסרי מצה"ל, ואין מדינה יותר מוסרית מישראל. אני רוצה להגיד לכם, אף החלטה בזויה שם לא תשנה את האמת. ישראל לא מכירה, ישראל גם לא תכיר בהחלטה המעוותת זו. שום החלטה אנטי-ישראלית מקוממת לא תמנע מאיתנו ולא תמנע ממני להמשיך להגן בכל דרך על המדינה שלנו. ובעזרת השם, יחד ננצח.